אכילה מודעת. אני אגיד קצת מאיפה אני באה לנושא הזה, למי שלא מכיר. אני עיתונאית אוכל ומתעסקת באוכל כבר הרבה שנים. אוכל זה, זאת אהבה מאוד גדולה שלי, ולשמחתי ומזלי הרב הצלחתי להפוך את העניין הזה למקצוע. משהו כמו עשור אני כבר מתעסקת בכתיבה, עבדתי הרבה שנים במגזין על השולחן, מי שמכיר, אחד העיתונים המובילים לתחום הגסטרונומי בארץ, ועשיתי שם מגוון של תפקידים, מילאתי מגוון של תפקידים, בין היתר התעסקתי המון בלסקר את ענף המזון, ענף המסעדנות, לסקר טרנדים, מגמות, כל מיני שינויים גם בארץ, גם בעולם. ובעקבות שינוי שאני עברתי עם עצמי בערך לפני 3 שנים, שהפכתי למה שאני מכנה אכלנית מודעת, אני בעצם עוסקת ב3 השנים האחרונות בקידום של אכילה מודעת בישראל, גם קצת בעולם. מרצה, עושה סדנאות תישול, משתפת בפאנלים וכדומה, הרצאת אדקס ועוד כמה וכמה עניינים. וכשהתחלתי לחשוב על נושא אכילה מודעת, בעצם ראיתי שמדובר בתהליך אבולוציוני, שממש אפשר להסתכל על ההתפתחות שלו, והוא תהליך די צעיר. מדובר לכל היותר בישראל בכמה עשרות שנים, לדעתי, שממש אנשים התחילו באמת באמת לחשוב ולהפעיל איזשהו מנגנון בחירה בכלל, לפני שהם ניגשו לצלחת. אם אנחנו חושבים, תקופת הצנע, אנחנו מדברים בסך הכל על שנות ה-50, אמרו תודה על מה שיש, קיבלו איזה תלוש שקיבלו, ואכלו מה שהיה, אף אחד לא בכלל היה במצב של בחירה. גם כשהשפע קצת התפתח והיו קצת יותר אפשרויות, עדיין בדרך כלל, אני חושבת שאם אני מנתחת את זה לאחור, המניעים המרכזיים בבחירת מזון היו נגישות, מה יש בסופר על המדף, מה יש במכולת, לא יודעת אפילו אם לקרוא לזה סופר, ויכולת כלכלית, כן, של האדם עצמו לרכוש. במקרה הטוב, מי שהייתה לו את היכולת, גם היה יכול לפתח חוש טעם. אבל לא הייתה לנו תרבות האוכל, כמו שיש לנו היום, שאנשים באמת, יש להם מגוון שלם של דירוגים ואפשרויות בחירה, ובתוכן כמובן משחקים הרבה מאוד משחקים. כשאנחנו מגיעים בעצם לשנות ה-80, פחות או יותר, תקן אותי אם אתה טועה, אתה מומחה ממני לסימון מזון, מתחילים לסמן מזון בישראל, סביבות שנות ה-80, נהיות תקנות, נכון? התחילה שנות ה-93 התחילו תקנות סימון מזון. אז זהו, כשחפרתי קצת, אז גיליתי שהיו כמה דברים טיפה לפני כן, 80-90, אנחנו מדברים בסך הכל על תחום מאוד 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 צעיר, שהוא כל הזמן גם הולך ומשתכלל ומתפתח. זאת אומרת, אנחנו מדברים על סימון של ערכים תזונתיים, אנחנו מדברים על סימון של תכולה, אנחנו מדברים על לקרוא למזון בשמו, כלומר ממרח בטעם שוקולד ולא ממרח שוקולד, דיאט, דל שומן, ללא, נטול, כל מה שהזכרת קודם. בעצם אנחנו מתחילים להסתכל על האותיות הקטנות, ובאמת עברנו תהליך שהוא ממש תהליך של חינוך צרכני. בסופו של דבר, אכילה מודעת היא חלק מתוך צרכנות מודעת, וכמו להסתכל על הרבה לייבלים אחרים שאנחנו מסתכלים עליהם, מה אם לא על אוכל, שאנחנו, פעולה שאנחנו עושים אותה הכי הרבה פעמים ביום, מוצאים עליה הכי הרבה כסף, והיא בסופו של דבר גם הכי משפיעה עלינו ועל הסביבה שלנו בצורה באמת מאוד מאוד דרמטית. אז זה התחיל מכיוון של הגנת הצרכן, באמת זכות הצרכן לדעת, ככל שיש לך יותר מגוון, אתה רוצה לבחור, התחילו פרסומות, התחילו לצעוק צעקות, איך נדע מי צודק, איך נדע מה להחליט, אז התחילו איזה שהם תקנות שבאמת מחייבות את היצרנים להגיד לנו מה יש באוכל בכל מיני רמות. אז זה התחיל מהנושא הבריאותי, אבל זה לא נעצר שם, כי אנחנו גם רוצים לדעת האם המזון שלנו אקולוגי, האם, איפה הוא יוצר, מאיפה הביאו אותו, איזה מסלול הוא עבר, באיזו מדינה, האם האריזה שלו מתקלה. כל הרצון שלנו בשקיפות כל הזמן הולך ועולה. ככל שערוצי המידע באמת נפתחים ואנחנו מתחילים להבין יותר, אנחנו דורשים לדעת עוד. זה עובר האם הוא מיוצר בישראל, כל העניין של מזון מקומי, מזון שתומך גם בכלכלה המקומית וגם מזון שלא שונה ולא עבר ממדינה למדינה.
ומגיע עד לכדי ממש השפעה גם ברמה היותר קולינרית על המגדלים, על הקשר שלנו בין היצרן לצרכן, על זה ששווקי העיקרים מסגשגים, אנחנו רוצים לדעת מי גידל עבורנו את האספרגוס, ואחר כך אנחנו גם מגלים במסעדה, בתפריט, שכתוב האספרגוס של יוחי על הגריל, ולא כתוב משהו אמורפי כמו האספרגוס על הגריל, ויוחי באמת מגדל את האספרגוס, היא מאוד ידועה ומוצלחת בישראל, ובאמת הרבה מסעדנים קונים ממנה, אז מכיוון שכבר יש לזה שם, ואנשים רוצים לדעת מאיפה האוכל שלהם הגיע, ולקצר כמה שיותר את המרחק בין השדה לצלחת. זה עוד שלב במגמה הזאת. כמו שאני רואה את זה בשנתיים שלוש האחרונות, אולי אפילו קצת פחות, אולי שנתיים האחרונות, התחיל להיפתח תחום נוסף של מידע ושל חקירה לגבי ענף שלם בתוך תחום המזון שאיכשהו הוזנח בכל התקופה שלפני כן ולא בכדי, ואנחנו מדברים על המזון מן החי. למעשה, כשאנחנו היום רואים בפרסומות לחברת שניצלים מסוימת, שכתוב ככה, כמו שאתה אומר, לייבל, פרונט לייבלינג, 100% רכיבים טבעיים, אוקיי, אבל יש עוד המון דברים בתוך זה שאנחנו לא יודעים, שהם עדיין נעלמים. ולא רק שהם נעלמים, לא רק שהיצרנים מסתירים מהצרכנים בעצם מה מכיל המזון שלהם וגם מה עובר אליו בתהליך הייצור ובכל הדרך שהוא עשה עד לצלחת שלנו, הם גם מרשים לעצמם להציג מצגי שווא. אוקיי, אני אומר את זה בעדינות. בפירוש לעשות הטעיה צרכנית לגבי מה שהמוצר הזה עבר בדרך. ובואו נראה קצת דוגמאות בשביל להבין למה אני מתכוונת. לדוגמה, אוקיי, כמה זה לקוח מאתר אינטרנט, זה אריזות שונות של ביצים, אתם נתקלים באריזות האלה בסופר ובכל מקום. כמו שאנחנו רואים, תרנגולות יפהפיות ושמנמנות, מטיילות באחו, הולכות על הדשא, מנקרות זרעונים גם באיזה מין סרטון אנימציה כזה, ליד כמה ביצים שלהם, בית קטן בערבה, הכל מאוד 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 פסטורלי, ורחוק, מרחק מזרח ממערב מהמציאות, שהמציאות היא כזאת. כל הביצים אגב קודם שהראיתי הם לא ביצי חופש, גם ביצי חופש לא נראות כמו מה שמצויר על האריזה בשום צורה, זה סוג של גרין ווש, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו. אני מדברת על כלובי סוללה, רוב הביצים שנמכרות בארץ, בעצם מאחורי האריזות האלה שהן בפירוש אריזות מטעות את הצרכן, יוצרות מצג שווא, יוצרות איזושהי אשליה, איזשהו משהו, אימג' נוסטלגי כזה שאנחנו רוצים להאמין לו. מסתתרות הרבה מאוד פרקטיקות מאוד מאוד קשות, מגריסת 15,000 אפרוחים ביום, דרך קטימת מקורים, דרך כליאה בכלובים הקטנטנים האלה של כמה תרנגולות שלעולם אינן דורכות על האדמה כמו בציורים, ולעולם אינן רואות אור שמש כמו בציורים, ועד כעבור שנתיים, כשלא מספיק כלכליות, מגיעות לחשמול ולמעשה נזרקות לפח לטובת מחזור חדש של תרנגולות. זה מה שיש מאחורי האריזה, את זה אף אחד לא יראה לנו, ולא רק שהוא לא יראה לנו, הוא גם יראה לנו משהו אחר, משהו שנוח לו יותר לחיות איתו, משהו שנוח לו יותר להראות לנו, ושהוא גם מאמין שיפתה אותנו לקנות. דוגמה נוספת, משק החלב, אותו סיפור, פרסומות מאוד מאוד פסטורליות, פרות רואות באחו, החולבות בחציות, הכל מאוד מאוד מקסים. כאן במקרה מולר, כאן אנחנו רואים תמונה מאחורי הקלעים של הפקת הפרסומת של טרה. הפרות, מי שמכיר קצת אפקטים של קולנוע, מדובר כאן במה שנקרא green screen, זה מסך לאפקטים שאנחנו למעשה יכולים מאחורה לשתול איזה רקע שאנחנו רוצים. כך זה נעשה, הפרות לא באמת נמצאות שם, אין אף רפת בישראל שדומה למה שמציגים לנו בפרסומות, בדרך כלל זה מה ש...
רואים ברפתות, אנחנו מדברים על פרות שמתבוססות בצואה, אנחנו מדברים על הזרעות טראומטיות, אנחנו מדברים על עגלים שממליטים אותם ומיד הם מופרדים מהאימהות שלהם ונשלחים לפיתום ולשחיטה, אנחנו מדברים על פרות שמורבעות, ממליטות ונחלבות במחזורים של 4-5 כאלה לאורך חייהם, וכעבור 5 שנים גם הן נשלחות לשחיטה כי הגוף שלהן קורס. מעבר לכל זה, גם בתחום של הלולים, גם בתחום של הרפתות, המון מידע תברואתי שנעלם מאיתנו, כן? כל הנושא של החיים בתוך הצואה, של בעצם סביבת הגידול של בעלי החיים האלה, כל זה לא קיים, לא בפרסומות ולא על האריזות, ואף אחד לא עוצר את היצרנים שרוצים בסך הכל למכור ולהרוויח מלספר לנו את הסיפורים היפהפיים האלה. אבל, כמו שמר ידידי המלומד, יש לנו מהפכת מידע, והיום הרשת לא מאפשרת כבר לעצור את כל שטף האינפורמציה הזה שכולנו יותר ויותר נחשפים אליו. הרבה מאוד ארגונים וגם אנשים פרטיים עוסקים בחקר ובתחקירים באמת מאוד רציניים ועמוקים של מה שקורה מאחורי הקירות העבים של תעשיית המזון מהחי, וחושפים יותר ויותר מידע. כמה דוגמאות שוודאי חלקכם ראיתם, אני אעשה את זה קצר כדי לא להכביד עליכם, אבל אדום אדום, זוגלובק, תחקיר המדגרות עם האפרוחים הגרוסים ותחקיר הלולים האחרון שהתפרסם ממש לפני שבועיים בחדשות ערוץ 2. זאת אומרת, המדיה הממוסדת בסופו של דבר מקשיבה לרחשי לב הציבור, הציבור מזדעזע, הציבור מגיב בבחירה שלו, ומבחינתי אני רואה שככל שיש יותר חשיפה למידע, עם כל כמה שהמידע הזה הוא קשה והוא לא קל לעיכול תרתי משמע, יש רצון לדעת. אם לא היה רצון לדעת, לא היה לזה את הקהל. אם לא היה רצון לדעת, זה גם לא היה מייצר את השינוי ולא היה מייצר את השיח הכל כך משמעותי שהתעורר סביב העניין הזה בשנים האחרונות. אי אפשר כבר להתעלם ממנו. שאני לא אשכח מה עוד רציתי לומר לכם. מה שבעצם אני מגיעה אליו באבולוציה הזאת, שאני מסתכלת ככה באמת, באמת על התהליך שעובר על אנשים ועל מה הם דורשים לדעת והרצון שלהם לקבל עוד ועוד מידע לגבי המזון שהם צורכים, זה שהמידע הזה באמת מתפרש להחלטות. להחלטות ברמה של לפעמים להושיט יד ממוצר X למוצר Y על המדף, זה לפעמים עד כדי כך פשוט ברגע שיש לי את המידע שאיתו אני הולכת למכולת, אני כבר בטווח מאוד רחב של אפשרויות, של שינוי בעצם, שאני יכולה לעשות. ואם אני מסתכלת על הנתונים של השנים האחרונות, אז אני יכולה לראות למשל שבשנת 2013, לפי הסקר שפורסם בתחילת השנה בגלובס, אנחנו רואים ירידה מאוד מאוד דרמטית בצריכה של מוצרי חלב ובשר. עכשיו, המון פעמים שואלים אותי על אחוזי טבעונים באוכלוסייה ואחוזי צמחונים באוכלוסייה, כן, הם כל הזמן עולים, גם המספרים של זה מדהימים, אבל המספר שהכי בעיניי משמעותי הוא דווקא המספר של אנשים שהולכים ומפחיתים. גם אם הם עדיין לא שינו את התזונה שלהם בצורה מוחלטת, יש הבנה יותר ויותר גדולה שיש בעיה עם צריכת מוצרים מן החי, שהמידע הזה הולך ונטמע ומופנם. גם המידע הבריאותי, גם המידע הסביבתי שעוד נדבר עליו אחר כך ואחריי. אז אם אני רואה כרבע מאוכלוסיית ישראל שהחליטה בשנה אחת להתחיל להפחית צריכה מן החי, אם זה בשר או חלב, מדובר בנתון מדהים. זה קרוב ל-25% מהאוכלוסייה. נדמה לי 23% חלב ו-18% בשר, אבל אל תתפסו אותי במילה. מהצד השני אני יכולה לראות זינוק באחת הקטגוריות הכי חזקות בענף המזון היום, באותה שנה 2013, ענף מקבילי החלב, מה שנקרא חלב צמחי, זינק ב-25%. זאת אומרת, אנחנו לחלוטין יכולים לראות התאמה בין הדברים ולראות שככל שהמידע שלנו רחב יותר, ככל שאנחנו חשופים ליותר אינפורמציה, ככל שאנחנו יכולים לעשות החלטות יותר מושכלות, אנשים לוקחים את המידע הזה ומחליטים איתו החלטות. זה לא משהו שעובר לנו ליד האוזן. אגב, זה מה ששמעתי, הדבר האחרון ששמעתי זה שבשנת 2015 זו הפעם הראשונה שלא העלו את מכסות החלב לחקלאים מאז קום המדינה.
כל שנה תמיד מעלים את מכסות החלב, עד כמה שאני יודעת, בשנת 2015, עקב ירידה בביקוש, לא מעלים את מכסות החלב לחקלאים. זאת אומרת שיש סיבה ותוצאה לכל העסק. איך אנחנו מגיעים מכל זה, איך אנחנו מגיעים מכל זה לנושא של באמת לקבל יותר מידע? אני חושבת שבסופו של דבר אנחנו יכולים לראות תופעה של סימון נרחב יותר ויותר של מוצרים כטבעוניים או כמוצרים שלא נוסו על בעלי חיים, מוצרים שלא מכילים רכיבים מהחי, אנחנו רואים כל מיני סוגים של מוצרים כאלה. זה הסימון הבינלאומי של אגודת הטבעונים של בריטניה, ותתפלו עד כמה יותר ויותר יצרנים מבקשים להניח את ה... מי שיכול כמובן, מבקשים להניח סוג כזה של סימונים על המוצרים שלהם. זה לא רק מיועד לטבעונים, זה מיועד לאנשים שרוצים לדעת שלא היה שום דבר מאחורי הקלעים שהם לא יודעים עליו. המילה היא שקיפות. בסופו של דבר, אם חברה כמו תשבי, עקב תשבי, כבר לפני 8-9 שנים הלכו ושילמו עבור הלייבל הזה, עברו את הבדיקות וקיבלו את התווית הזאת. למה הם הלכו הרבה לפני שהייתה פה מהפכת הטבעונות בישראל, למה הם הלכו וסימנו את זה? מכיוון שהיין שלהם מיוצא לחול, וצרכנים בחול, כשהם רואים את התווית הזאת, הם יודעים שהמוצר נקי. הם יודעים שלא עשו להם שום מניפולציות מאחורי הקלעים, הם יודעים שלא הוסיפו כל מיני תוספים. כמו שפעם היה מקובל להתייחס לקושר בעולם, שאנשים שהם לא יהודים בכלל ולא זה היו קונים קושר, כי זה כאילו תחושה שזה מפוקח. על אותו עיקרון, יש פה תו שבאמת נותן לאנשים את הידיעה שאין פה איזשהו חומר חבוי שמוכנס למזון שלהם בלי שהם יודעים. הדרך, זאת אומרת, יש הרבה התפתחות בתחום הזה, הדרך כמובן עדיין ארוכה, אבל אני חושבת שבסופו של דבר האבולוציה, השלב הבא שהתהליך הזה ילך אליו, זה קודם כל לאסור, כמו שאוסרים על יצרנים היום, לתת לנו נתונים שגויים לגבי החומרים שיש באוכל, או לכתוב אחוזי שומן לא נכונים, או לקרוא למוצר דיאט כשהוא לא דיאטטי או לא עומד בהגדרה של דיאט, כך לא יוכלו יצרנים לספר לנו סיפורים לא נכונים אודות אופן הייצור של מזונות מן החי. לא יוכלו לצייר לנו את התרנגולות האלה ולא יוכלו להראות לנו פרסומות ששום קשר בינם לבין המציאות הוא אפילו לא מקרי בהחלט, הוא פשוט לא קיים. וזאת אני חושבת תהיה הנקודה הבאה, שאנחנו לא נתפתח אחרי מצגי שווא של התעשייה שבעצם מנסה למכור לנו משהו שהוא לא נכון, ממש בגדר הטעיה צרכנית. וככל שאנחנו נדע את הדברים הכן אמיתיים, שזאת המטרה כמובן שבמקביל תקרה, כך יהיו לנו באמת הכלים קודם כל לדעת ורק אז לעשות בחירה אמיתית, בחירה מושכלת, בחירה מתוך הבנה, בחירה מתוך ראייה רחבה של כל התהליך שהאוכל שלנו עבר, ולא איזשהו משהו אוטומטי ואינסטינקטיבי. תודה רבה לכם.